הניסיון להפוך את הנאשם בריגול חמור שהתחזה לסרן לבלתי קשיר כדי שלא לנהל את המשפט נגדו הוא זה שמעלה את השאלות הקשות ביותר. היו לנו ביקורת כלפיו על דברים ועניינים, מעולם לא עלה שום דבר, דבר וחצי דבר, בעניין נפשי כזה או אחר. זה ההפך הוא הנכון. כבר פרסמנו בהרחבה באזור רמת תחכום ופעל, כשהגיע כבר בשבעה באוקטובר ועשה הכל אבל הכל, כדי להגיע לדיונים הדרמטיים והחשאיים גם בפיקוד הדרום. הנאשם פנה לקצינים בכירים כדי שיעשיו אותו לפיקוד הדרום, אבל כשל. עד לסעיף 10 בכתב האישום. בהמשך היום פגש הנאשם את סגן אלוף, שמו מחוק, ונסע עמו לפיקוד. השניים הגיעו בשעה 15:45. בכניסה הציג הנאשם רישיון נהיגה, וסגן האלוף הציג את תעודת הקצין שלו. כך נכנסו השניים יחד. בלשון לקונית מתואר איך הוא הוכנס לפיקוד, מאותו הרגע פעל הנאשם בדרכים מתוחכמות, השיג בעורמה אישורים, תעד, צילם, הקליט ועוד. בתאריך 11 באוקטובר 23 יצר הנאשם קשר עם רש ששרת בעברו ביחידה מסווגת, והציג את עצמו כקמבץ שמקים, כאן זה מחוק, וביקש ממנו להגיע לפיקוד הדרום יחד עם יוד בעברו טייס F-16. ואז אנחנו מגיעים לסעיף 28 בכתב האישום. בתאריך 12 באוקטובר 23 בשעה 16:50, לאור פניית הנאשם ומצג השווא שהציג, הגיעו לפיקוד דרום י' ור' שנכנסו לבסיס ללא שחוילו, וזאת כאשר הנאשם נוכח בשין ג' ומציין בפני האחראי שהם חיילים, דבר שאיננו אמת, כדי לגרום לשין ג' להתיר את כניסתם לבסיס. משום מה, השניים שהוכנסו בעורמה ובשקר לתוך הבסיס, לא מספרים לשין ג' שהם לא חיילים, כלומר, גם הם עשו מעשה פסול. גם מי שהכניס את הנאשם לבסיס מסעיף 10, וגם השניים מסעיף 28, שייכים לאותו גוף מחאה גדול ומוכר, שפעל באופן משמעותי לפני המלחמה. לא ברור מה מטרת צו האיסור הפרסום, על שמות המעורבים, על שם הנאשם, כאמור, סימני שאלה, רבים וקשים. הציבור רוצה לדעת למה מסתירים את זה ולמה לא מפרסמים את השמות האלה. אבל יש כתב אישום. אז אם יש כתב אישום, כנראה יש כבר נאשם אחד. אז למה השניים הנוספים שנכנסו בעורמה לא נמצאים בכתבי האישום? כי חשודים, דרך אגב, שאמורים היו להיחקר. באופן טבעי, הרי לפי הכתב האישום, הם נכנסו בעורמה לבסיס, זאת אומרת, גם הם חלק מה שנקרא מהחבילה הכוללת הזאת. אני חושב שכל ההסתרה הזאת רק פוגעת. גם השם שלו, למה הוא מואפל? למה הוא מסכים איתך, זה רק פוגע יותר. הוא אירוע ציבורי, הוא קודם כל חשוב ברמה הציבורית ולא חוסים דבר כזה. שני הקצינים האלה שנכנסו איתו, מה עשו שם? לטובת מה הוא הכניס אותם? ולמה הם לא בכתב האישום? בוודאי שלמה הם לא כתב, אבל מה הם עשו שם? למה הוא הכניס אותם? מיום 7 באוקטובר הוא חתר להגיע לפיקוד דרום. הוא הצליח בעורמה להגיע, הוא ניסה לשכנע הרבה קצינים שיכניסו אותו ולא הסכימו. בסוף הסגן אלוף הזה הכניס אותו, הביא אותו, הסיע אותו והכניס אותו, כשהוא נכנס רק עם רישיון נהיגה. זה הזוי. אחר כך הוא פעל שם בכל התקופה הזאת, והקליט ותעד וצילם, והקליט בפלאפונים שלו, וצילם, והיה בישיבות הכי שושויות והכל. וזה הכל, הכל זה דברים מתוכננים. הוא מצלצל אליהם, מזמין אותם, הם מגיעים למחרת, הוא מגניב אותם לבסיס. מה שאמר פה אקסל, זה שהם לא נמצאים בכתב האישום, זה פשוט הזוי, אני לא מבין. כן, אמרתי, מה, איך הם לא נמצאים בתחום? הם ידעו שהוא משקר את השין גימל. בוודאי. לעשות לו בזום הערכה פסיכיאטרית, שמי זה, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל מי עושה בזום הערכה פסיכיאטרית? מי שרוצה, שיודע שהתוצאה, שזאת תהיה התוצאה. הכל ביחד מחשיד. זה כדי שלא יתברר התיק בבית המשפט.